מאמרים, מאמר למדעי תשמ"ט, מהו בעבודה מי שאין לו בנים. חז"ל אומרו במסכת נדרים, דף ס"ד, כל אדם שאין לו בנים חשוב כמת. הזוהר הקדוש אומר בפנחס עמוד ל"ב ובסולם מוצד ב', וזה לשונו. מה אדם לבנים נקרא עקר, ואשתו נקראת עקרה. אף כך, תורה בלי מצוות נקראת התורה עקרה. משום זה למדנו, לא המדרש עיקר, אלא המעשה. עד כאן לשונו. ובו צדיק א' אומר, וזה לשונו, כי התורה נקראת עץ. זה שכתוב עץ חיים היא למחזיקים בה. ואדם עץ הוא. שכתוב כי האדם עץ השדה. והמצוות שבתורה דומות לפירות. עד כאן לשונו. היינו. היות שהתורה והאדם נקראים עץ, לכן כמו שהעץ אינו עושה פירות, דומה לעקר שאינו מוליד, שום דבר, כך האדם והתורה נקראים עקרים, אם אין להם בנים. יש להבין? בשלם האדם והעץ שאינם מולידים, נקראים עקרים, יכולים להבין. אבל מדוע כשאדם לומד תורה ואינו מקיים מצוות התורה, התורה נקראת עקרה? כלומר, מה התורה אשמה בזה שהאדם לא רוצה לקיים את המצוות שבתורה? ועל זה מביא מה שאמרו חז"ל, גדול המדרש שמביא לידי מעשה. משמע מזה שהתורה צריכה להביא לידי מעשה, ואם אינה מביאה, כאילו התורה אשמה בזה, שהיא לא מביאה לידי מעשה. לכן כאילו אין החיסרון נופל על התורה, על האדם, סליחה, אלא על התורה. הייתכן דבר זה? מדוע מאשימים את התורה? וכי מה אשמתה בזה שהאדם לומד, אבל הוא לא בן אדם ישר, והוא לא רוצה לקיים את מצוות התורה, אלא רוצה ללמוד את זה כחוכמה, ולא כתורה. בכדי להבין את הנ"ל, צריכים להבין מקודם את כל עניין התורה ומצוות. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. ועל זה אנו מברכים אותו. בעבור המתנה הזו, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ועניין התורה מובא לנו גם כן בבית אופנים. כמו שנתבהר בזוהר הקדוש, הקדמת ספר הזוהר. עמוד רשמם ב' מראות הסולם מות א', וזה לשונו. המצוות שבתורה נקראות בלשון הזוהר תרי"ג פיקודים. ונקראות אומנם גם בשם תרי"ג עיתין. מה ההפרש ביניהם הוא? כי בכל דבר יש פנים ואחור. שבחינת הכנה אל הדבר נקרא אחור, בחינת השגת הדבר נקראת פנים. ועל דרך זה יש בתורה ומצוות בחינת נעשה ובחינת נשמע. כשמקיימים את התורה ומצוות בבחינת עושה דברו, מטרם שזוכים לשמוע, נקראות המצוות בשם תרי"ג עיתין, והן בחינת אחור, והן רק בחינת הכנה. כשזוכים לבחינת לשמוע בכל דברו, נעשות תרי"ג המצוות בבחינת פיקודים. והוא מלשון פיקדון, כי יש תרי"ג מצוות אשר בכל מצווה מופקד אורה של מדרגה מיוחדת, והוא בחינת הפנים של המצווה. אז אומר לנו שיש תרי"ג עיתין ותרי"ג פיקודין. עיתין זה עצות, פיקודין זה שבכל מצווה מופקד האור שלה. הם מתחלקים לפנים ואחור,
שתרג פיקודית זה פנים, ותרג איתית זה אחור, והאחור שהם תרג איתית הם הכנה לקראת התרג פיקודית. אולם יש לדעת ולהבין. בכלל, את עניין התורה הוא מצווה. מה שאומרת שם מבחינת עשייה, ומה היא מבחינת שמיעה? כלומר, אם שמיעה, שזה התלבשות האור בכלי, היא העיקר, לאיזה צורך האדם צריך להתחיל את סדר העבודה מבחינת עושה דבר? הנקראת מבחינת אחור. ולמה לא מתחילים תכף מבחינת פנים שנקראת פיקודים? וכאילו נראית עבודה זו שהיא עבודה שלא לצורך. לא חבל על העבודה, לא חבל על הזמן, ממילא לא מקבלים את האור, ממילא אין הרגשה, ממילא זה לא מובן לנו גם למה צריך לעשות כל המעשים האלה שנראים ממש מעשים לפעמים פרימיטיביים לחלוטין. לוקחים קנן של פרה ועושים טו-טו, וחושבים שבזה מעוררים את הקדוש ברוך הוא בשמיים. כך שואל רבי חיים ויטל. ידוע שישנם בית עניינים, שהם מטרת הבריאה ותיקון הבריאה. מטרת הבריאה היא שרצונו להיטיב לנבריו, היינו שהנבריים יקבלו ממנו יתברך טוב ועונג. ובגלל זה ברא בנבריים רצון לקבל תענוג. והכלי הזה שהוא רצון לקבל הנאה ותענוג, בכדי להרגיע, את ההשתוקות שיש בנבראים, בא מצד הבורא, היות שהוא ברא אותו למטרתו. כי בלי השתוקקות לדבר, לא יכולים ליהנות ממנו. כי אין האדם יכול לקבל הנאה ותענוג מאיזה דבר, לפי ההשתוקקות לדבר. כי זוהי מידת גודל הענה. ולא חשוב למה שהאדם משתוקק, אלא השתוקקות לדבר מחשיבה את הדבר. אפילו טרם קבלתו. לכן יש לכלי הזה שבא מצד הבורא שלמות, היינו שבכל מקום שאדם רואה שהוא יכול להוציא מאיזה דבר תענוג, תכף הוא עושה כל מה שביכולתו כדי להשיג את התענוג, או בכל אופן, בהתאם לתענוג המקווה, ככה הוא מוכן להשקיע מאמץ ולהשיג את אותו תענוג. שאין כן הכלי שהנבראים צריכים לעשות, שהוא בהופכיות הצורה להגליל של הבורא, קשה מאוד לעשותו, מטעם שהוא נגד התכונה שהכלי שהבורא עשה. רצון או כלי שבא מצד הבורא, הוא בא שלם. כלי שבא מצד הנברא, הוא בא בלתי שלם. היות והוא בא מנוגד, לא היות, אלא כי הצד של הנברא לא יכול להיות גדול כמו הצד של הבורא. ועוד יוצא שהוא מנוגד לו. הנברא רוצה כלי לחסדים, הבורא נותן לו כלי לחוכמה. כלי להנאה וכלי לתיקון. למה האדם משתוקק? ודאי שאם מופיעים שני הדברים מולו, דבר שלם ודבר שהוא לא שלם, יוצא את הדבר השלם. לכן, ברגע שמופיע איזושהי השתוקקות לקבלת אור, הרצון שלו לדבר יהיה הרבה יותר גדול מאשר תהיה לו השתוקקות רק לעשות תיקון. הוא אומר, אנחנו צריכים לדעת שיש כוח שמפעיל את האדם, את רצונו של האדם. והוא בודק את הכוח הזה לפי סוג הכלי. אם יש כלי שבא מהבורא אצל האדם, איזושהי רצון אצל האדם, שבא מצד הבורא, הוא ודאי גדול יותר מרצון שיש באדם מצידו עצמו. ויודע הרצון מצד הבורא,
או השתוקקות לקבל את האור, להיות מאושר, השתוקקות לתענוג. לכן ההשתוקקות שלו לתענוג תהיה יותר גדולה מאשר ההשתוקקות שלו לתיקון. אז אם מופיע עליו שני דברים, אחד לתקן, אחד ליהנות, הוא ודאי ילך ליהנות. אבל למה? מה המקור של זה? זה שאנחנו מרגישים ככה, זה ניחא. אבל מה המקור של זה? זה שהכלי הזה של ההשתוקקות בא מהבורא. זה ניצוץ בורא שנמצא בנברא. והוא ודאי גדול מניצוץ נברא שרוצה לתקן. לכן כשמופיעים שני הדברים האלה, אז תמיד רוצים את ההשתוקקות, אז איך נתקן? איך אפשר להבין את זה מצד זה לעומת זה באות המלוקים? זאת אומרת, שלפי מה שהבנתי, זה אומר ששני הכוחות האלה הם שקולים כדי שלאדם תהיה בחירה. עכשיו הרב אומר, שבעצם הניצוץ בורא, סוגריים, הרצון ליהנות הוא גדול יותר. בוודאי שנרוץ לשם דווקא. אומר לעולם יראה אדם עצמו מחצה על מחצה. כאילו חצי הוא חייב וחצי הוא זכאי. אם ממלאיה ככה קורה, אם זו הייתה הרגשה הטבעית של האדם לראות את עצמו מחצה על מחצה, לא היה צריך להורות לו את זה. כמו שאמרו לך, תשמע, יש לך מצווה לרצות ליהנות. איזה מצווה. אבל אני רוצה ליהנות ממלא. יש לך מצווה שתנשום. למה לא נותן לו מצווה לנשום? והיינו צריכים לומר, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך עולם אשר קדישנו במצוותיו וציוונו, לנשום את האוויר. למה לא אומרים לנו? כי זה טבעי לאדם לנשום את האוויר. לכן על הטבע לא אומרים. פה נתנו לנו מצווה מיוחדת, או צורת הסתכלות שהורו לנו, תסתכל באופן הזה. משהו שזה לא טבעי לאדם להסתכל באופן הזה. מצד הטבע הוא מרגיש באמת יותר חזק את ההשתוקקות ולא את הרצון לתקן. לכן צריך היה לצוות על האדם דרך הסתכלות של מחצה למחצה. בעצם מה הוא צריך להגדיל? תדע לך שאתה יכול גם לתקן אם מופיע לך רצון חזק. אל תחשוב שמופיע רצון ואני לא יכול לתקן. והכלי הזה, מאמר תפשין ממתת עמוד תפי תור א', והכלי הזה אין בידי אדם לעשותו. כמו שאמרו הבטא נזל בקידושין, דף למד עמוד ב', יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין הוא יכול לו. וכאן נשאלת השאלה, אם אין האדם יכול להתגבר עליו, ורק הבורא יכול לתת את כוח ההתגברות על היצר הרע, אם כן, מה מוטל על האדם לעשות? הרי אם אנחנו אומרים שסוף כל סוף האדם לא יכול לבנות את הכלי, ולמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין הוא יכול לו, אז מה התפקיד של האדם? תשובה. האדם צריך להתחיל בהתגברות. היינו, האדם צריך לעשות עבודה, מאמץ, כדי שהוא ירצה, שהאדם יראה שהוא רוצה. אין התפקיד של האדם להזיז את הבניין, אבל יש לו תפקיד להשתוקק שהוא יזוז. זאת אומרת, מה שהוא דוחף את הבניין זה לא כדי להזיז את הבניין, אלא כדי שהוא ירצה שהבניין יזוז. ומי יזיז את הבניין? הקדוש ברוך הוא. ברצונו יזיז, ברצונו לא יזיז. זה לא תלוי בנו. זה תלוי בנו רק בדבר אחד. שנראה שאנחנו רוצים. לכן, האדם צריך שיהיה לו רצון לנצח את יצרה. דיינו שתהיה לו השתוקקות לכך. כי אם אין לאדם רצון לנצח אותו, איך יכול לתת לו עזרה? כי עזרה פירושו שאדם מוצא איזה דבר, וקשה לו להשיג את הדבר, אז שייך לומר
שעוזרים לו להשיג את מה שהוא רוצה. אבל בזמן שאדם לא רוצה, איך שייך לומר שעוזרים לו להשיג דבר שמביא לו איסורים? כי יש אנשים שזה איסורים גדולים בשבילם, שאומרים להם, היום אתה תהיה משפיע. כי נותנים לאדם עזרה בכדי שיהנה, ולא נותנים לאדם עזרה כדי שיסבול איסורים. לכן מוטל על האדם, אם הוא לא רוצה, או נראה בדרך אחרי, אם הוא רוצה להיות עובד השם, להיכנס לעבודת השם, מבחינת עבודה לשמה שהוא בא על מנת להשפיע, שירצה הכל לעשות לשם שמיים. ולכן כשאדם באמת רוצה לעבוד לשם שמיים, אז מתחיל הגוף להראות את כוחו שהוא רוצה דווקא שהאדם יעשה הכל לתועלת עצמו. הוא מתנגד בכל כוחו לעבודה הזאת. הוא מביא לו את כל טענות המרגלים של הצדק עמו. ואז אם יבוא מישהו וייתן לו עזרה, האדם הזה יהיה שבע רצון מהעבודה הזו, וייתן לו רוב תודות עבור העזרה, וככל שירגיש שהוא צריך יותר את הדבר, ככה הוא יבין יותר את העזרה שניתנה לו מלמעלה. ואז שייך לומר שהוא מקבל עזרה מלמעלה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, הבא להיטהר מסיים אותו. למה לא מסיים אותו אם הוא לא בא להיטהר? שיעזרו לו גם אם הוא לא בא להיטהר. מה הקטנוניות הזאת? רק אם אתה תבוא אני אעזור לך. אלא מה, שהעזרה לא תהיה עזרה אם הוא לא בא להיטהר. שכן האדם לא מתחיל בעבודה, אז חסרים כאן באדם בדברים. א', הוא חושב, האדם, שאינו צריך לעזרה. ואם הוא היה רוצה לעשות לשם שמיים, לא הייתה שום בעיה. הוא יכול. זה נראה לו כמו חוט השערה. כמו שכתוב בסוכה נ"ב, שעץ הרע נראה לרשעים כמו חוט השערה. חוט של בוכייה. שכן, הוא גבר. אם כן, אין לו צורך לעזרה, נמצא שאין לו כלי להעיר את אותה עזרה. כמו שרואים אצל ילדים קטנים, שאבא מכריח את בנו לשבת איתו ללמוד, והבן כועס. אבא אומר, אני בא, אני עושה את זה לטובתך. ומה הבן אומר? כן, כן, לטובתי, אבל אם היית באמת לטובתי, תן לי ללכת החוצה לשחק עם הילדים. אבל באמת אבא עוזר לו או לא עוזר לו, הוא לא מרגיש את העזרה. כי אין לו כלי לשאת בתוכו את אותה עזרה. חיסרון הבית הוא, אם הוא לא השקיע כוחות להגיע לבחינת שכל מעשיך יהיו לשם שמיים. אין, הוא רוצה בכלל שיתנו לו את הכוח שלא לעבוד לתועלת עצמו, אלא רק לתועלת השם. אלא הוא כן רוצה לעבוד לתועלת עצמו. אם הוא שומע שעל ידי קיום תורה ומצוות לא יהיה מזה משהו לתועלת עצמו, זה נחשב לו לכללה ולא לברכה. ואז הוא בכלל לא רוצה תורה ומצוות, כי תורה ומצוות לא נותנים לו את הסיפוק העצמי שהוא רוצה. ולכן צריך לראות מה האדם רוצה מהעליון שלו. כי אם הוא רק בוכה לו, אבל לא מוכן באמת לשנות את עצמו ואין לו רצון, הוא לא בא להיטהר, כיצד יעזרו לו? על כן, יוצא מכך שהפעולות של האדם בעולם הזה, הם באו כדי לגרום לו לרצות את העולם הבא שלו. איפה העולם הבא של האדם? נכון מאוד אומר זאב, בנפשו פנימה. ולא באיזה כוכב. לכן האדם צריך לשאוף לנקודה הפנימית הזאת שלו.
ולסיבה זו, האדם מוכרח להתחיל בעבודה בעצמו. ולא לומר, אני לא מתחיל עד שלא באים לעזור לי מלמעלה. ואז לאט לאט הוא מקבל רצון שכדאי לעבוד לשם שמיים. זאת אומרת, אם מה שיש לך, תתחיל לעבוד. ואם אין דם רגע, אבל אני אין לי כלום, אז תתחיל עם הידיעה שאין לך כלום. שהכלום הזה תגיד לך שהוא שלך. אבל מה, זה כלום. תעריך, תלמד להגיד תודה גם למה שנותנים לך. סיפר על הבעל שם דור, שכאשר רצה לעלות לארץ ישראל, כל תורתו נשכחה ממנו. ומאוד נבהל בתוך עצמו, אבל אמר, לפחות אומר את האלף בית, אבל בא להגיד, גם זה נשכח ממנו. אמר, לא נורא, נשאל את משמשי, את המזכיר שלי. הלך שאל אותו, הוא אומר לו, גם אני שכחתי הכל. הוא אומר לו, לפחות באותיות אתה זוכר? הוא אומר לו, לא, אני לא זוכר. אבל נזכרו, נזכר שם משהו באות הראשונה, א', אחרי שאמר הרבה פעמים את א' בשמחה גדולה, נזכר שאחרי א' הזה בא ב'. וכך לאט לאט מדבר לדבר, נזכר בכל האותיות וכל תורתו חזרה אליו. רוצה לומר שהאדם צריך לפעול עם מה שיש, לא עם מה שאין. דיינו להעריך בגדולה גדולה, כך עולים בזמן הירידות. שזה עניין גדול של הבעל שם טוב, שנתן לנו את העבודה גם, גם בירידה, לא רק בעלייה. כשיש עלייה, ממילא יש לך כוח לעבוד. אבל כשיש ירידה, שם קשה לעבוד, אבל להיות בהתקדמות בדרך השם. היא בעולה ויורד, ולא רק בעולה ועולה, אלא בעולה ויורד, אז האדם יכול להתגבר על הירידות שלו. איך להתגבר על הירידות? על כך שיעריך את הנקודה שיש גם בירידה. שהנקודה שיש בירידה היא נותנת לו פוטנציאל גדול מאוד לעלות למעלה. לכן צריך ללמוד להעריך גם את נקודות הירידה, שגם הן באו מהבורא יתברך, כדי לעלות, לתת לך איזושהי נקודה של עלייה למעלה. זה אומר, לכן להתחיל לאט לאט, בעבודה זו, מבחינת כוחות עצמו, כמה שיש. שלא יצפה בבת אחת להיות צדיק הדור. ואז לאט לאט הוא מקבל רצון שכדאי לעבוד לשם שמיים. הוא מתחיל אצלו הסדר של עליות וירידות. כלומר, פעם הוא רואה שכדאי לעבוד לשם שמיים, ופעם הוא נכנע לטענת הגוף, ששואל, תגיד, מה העבודה הזאת לכם? מה אתה עושה? אתה יודע שהכל בשבילי. אתה יודע שהבנים בניי, הבנות בנותיי, הצון צוני, וכל אשר אתה רואה לי הוא, אז מה אתה עושה כזאת עבודה? הרי הכל בשבילי ממילא. על מי אתה? למי אתה מרמה? לעצמך? אבל הרי אתה יודע שזה לא האמת. אתה יודע שסוף כל סוף אתה עובד רק בשבילי. לכן שואל אותו, מה העבודה הזאת לכם לשם שמיים? השמיים לא יקבלו את זה. ועל ידי העליות והירידות הוא מתחיל להבין. מהי התועלת מכך שיזכה לעבוד על מנת להשפיע? הוא מה מפסיד? אם אינו יכול לצאת מן האהבה העצמית. וכאשר אדם מתגבר על אותן ירידות ואינו בורח מהמערכה, וזה שכל אמיתי, אלא שהוא מתגבר ומרבה בתפילה, שהוא יעזור לו, ביתן לו את העזרה הדרושה, בשביל מה? לא בשביל להיות יותר סוס. ובשביל להיות יותר בן אדם. להיות יותר מאמין במציאות הבורא כסיבה ראשונה.
אז השם ייתן לו במצב הזה שהוא בא לבקש באופן הזה את העזרה הדרושה, כדי שיהיה בידו לצאת משליטת המקבל לעצמו. או אז צריך להתגברות גדולה להאמין שהשם ייתן עזרה. כלומר, אדם צריך להאמין שכל מה שהוא רואה שיותר קשה לצאת משליטת המקבל, הרי בכל פעם איך שהרע שלו יותר גרוע משל אחרים. האם זה צריך להחליש אותו או לחזק אותו? צריך לחזק אותו. אבל באופן טבעי זה לא מחזק. לכאורה זה לא מחזק, אבל זה כן מחזק. זה כן מחזק כי יש לו נקודת משענת. יכול לתמוך, להתמך בבורא יתברך. שכל מה שהוא רואה שהוא יותר קשה לצאת משליטת המקבל, הוא רואה בכל פעם איך שהרע שלו יותר גרוע מאחרים, משל אחרים, אז עליו לומר, אם הגעתי למקום כזה, בטח השם יעזור לי עכשיו. כך הוא צריך להאמין. ביתן כי עכשיו כבר אמרתי לדעת את האמת, שבלי עזרת השם אין שום אפשרות להתגבר. כי כל מה שהוא חשב לעשות מעשים שיעזרו לצאת משליטת המקבל, לא עזר לו. אלא אדרבה. המקבל נעשה יותר חזק. הוא מראה התנגדות יותר גדולה לעבודה עד על מנת להשפיע. אז האדם צריך להתגבר ולא להיכנע לעצת המרגלים שנותנים לו להסתכל על המקרה עצמו ולא מה שמעבר למקרה. ומה הם אומרים? לא להיכנע לעצת המרגלים, רק להתגבר למעלה מהדעת, שהשם יעזור, כמו שהבטיחו לנו חז"ל, הבא להיטהר, מסייעין אותו. במה? בזה שהוא בא להיטהר. ומיכאל שואל את השאלה המפורסמת, מאיכן מתחיל הכל? דהיינו, נאמר שהוא במצב שאין לו את הרצון ללכת להיטהר. הרי אם יש לו כזה רצון ללכת להיטהר, כפי הכתוב הבא להיטהר, גם זה צריך לעורר לו מלמעלה. ואיך ייתנו לו מלמעלה את הרצון? רק אם אין לו רצון, לרצות, לבוא להתעורר, להתאר. ואם אין לו רצון כזה, הרי גם רצון כזה נותנים מלמעלה. מאיכן זה מתחיל? זה מתחיל מזה שנותנים הזדמנות לאדם. ונותנים לו בחירה. ואומרים לו, תראה, מונח לפניך א', מונח לפניך ב', תבחר מה אתה רוצה. אם הוא משקיע את עצמו ולהמשיך לאכול, להמשיך ליהנות, מהדברים, מהמקרים עצמם, אין לו אפשרות לחדור לנקודה יותר פנימית. לכן, מלכתחילה, צריך לומר שנתנו לו איזה מקום לבחירה. כי אם לו לא היה מתחיל שום דבר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתחיל ראשון. עובדה שהוא ברא אותנו. והוא נפח באפנו נשמת חיים. מה זה חיים? חיים זה תנועה. כי בלי תנועה אין חיים. אז בגשמיות, מי נקרא בעל תנועה בגשמיות? בעל חיים. לכן הוא נקרא בעל חיים. למה? כי הוא בעל תנועה. שלפני הבעל חיים בגשמיות אין חיים. מי נקרא חיים מבחינה רוחנית? רק האדם. למה בעל חיים נקרא מת? כל הדומם צומח חיים נקרא מת. מכיוון שאין להם תנועה רוחנית, הם לא יכולים לשנות את הרצון שלהם. לכן אנחנו רואים שהתנועה הרוחנית הזאת באה דווקא מלמעלה. מתחילה מלמעלה. שואל זה, מה הדרך להתחבר לנקודה הפנימית, לנפש? כפייה. להכריח את עצמנו לפעול לא לפי המורגש, לא לפי המוחש, אלא לפי הדבר המופשט מהמוחש, גם אם אינני תופס אותו. לנסות לעבוד על פי חוקים שהם מעבר למקום שבו אני נמצא. קצת יותר מהמקום שבו אני נמצא, אם אני אעבוד, זה ייתן לי כוח להמשיך לעשות את העבודה. ייתן לי כוח לחדור לנקודה פנימית יותר. לכן אדם שחי רק עם החוקים של עולם הזה, רק על מה שהוא יכול להצביע ולהרגיש במקום שבו הוא נמצא,
לא יכול באמת להתקדם. לכן אדם תמיד צריך להיות במצב של יגיעה, של לחץ, של משהו פנימי שהוא לא לגמרי מסופק ורוצה להתקדם הלאה. אם לא, נותנים לו את זה מלמעלה, דואגים לו. לפעמים מתעורר מהר, לפעמים מתעורר קצת יותר מאוחר. היות והוא עובד על פי החוקים של הנפש, אז זה מגרה את הנפש פנימה. כמו שאתה עושה עכשיו בהתעמלות, אתה עושה אימון שמאמן את השריר הפנימי. אז למה אתה לא שואל בכושר גופני? הרי אם הוא מרים את המשקולת, אז מה הוא עשה? הרים את המשקולת. אתה אומר לו, נכון, הוא הרים את המשקולת, אבל הוא עשה עוד משהו. המשקולת הזאת לחצה על התנועה הגשמית הזאת שלו, כי הוא לא רוצה אותה, אין לו עניין להרים משקולת סתם ברחוב, להרים, להוריד, להרים, להוריד, להרים, בשביל מה? הוא אומר, אבל זה לוחץ עליו על נקודה פנימית שצריכה להתפתח. אם הוא מודע אליה, הוא יכול לכוון יותר את פעולותיו. אם הוא לא מודע אליה, גם לעתים זה עוזר. וכאם מעשים כאלה זה עוזר. זה מעורר את הנקודה הפנימית, ולכן אני יכול לאמן אותה. עמוד תפואב תורל. אולם, מאיפה האדם יכול לקבל כוח התגברות שיוכל להאמין באמונת חכמים? אין זה, אלא מכוח התורה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל בקידושין, דף ל' עמוד ב', אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי תורת אבלים. היינו, שעל ידי התורה הוא מקבל כוח להתגבר בזמן המלחמה. בזמן שהוא צריך לרכוש כלים דחושך, בכדי שתהיה לו אחר כך ההבחנה של יתרון האור מן החושך, מתוך החושך. נמצא שהתורה מפרנסת אותו בזמן העבודה, עד שהשם יודע שכבר יש לו כלים שיהיו מוכשרים לקבל את האור. אז הוא זוכה לבחינת תרי"ג פיקודים. אז יש לנו שני מצבים. של תרי"ג עיתים ותרי"ג פיקודים. לכן הוא אמר לנו לפני כן, שאדם מוכרח להתחיל בעבודה זו בכוחות עצמו. ואז לאט לאט הוא מקבל רצון שכדאי לעבוד לשם שמיים. אבל מאיכן הוא מקבל את הכוח הזאת? את הכוח הזה הוא מקבל, כפי שאומר לנו פה, מהתורה עצמה. להאמין באמונת חכמים, זה בא מכוח התורה. אולם בזמן העבודה שיש לו, או בפיסוק אחר, אולם בזמן העבודה שיש לו מבחינת מרגלים, התורה ומצוות נקראים בשם תרי"ג עיתים. היינו תרי"ג עצות איך להינצל מהמרגלים. לכן כאשר האדם עוסק בתורה ומצוות, האדם צריך לכוון שהוא רוצה שכר עבור עבודתו. כוח להילחם עם המרגלים. צד שהוא רוצה שהתורה תיתן לו את השכר הזה, ואם אינו מקבל את הכוח הזה, התורה דומה לאילן שאינו עושה פירות. הוא לאדם שאין לו בנים. אתם רואים פה דבר חשוב. אדם רוצה שכר. מה השכר שאדם צריך לרצות כאשר הוא מקיים תורה ומצוות? הוא לא אומר פרס, אגב הוא אומר שכר. מה השכר? כוח להילחם עם המרגלים. אז יש מה לבקש מהבורא.
לא פרס שיפריד אותי ממנו ואני אהיה יותר אנוכי, אלא לבקש מהבורא כוח להילחם עם הרגלים. ומצד זה התורה דומה לאילן שאינו עושה פירות, ולאדם שאין לו בנים. כלומר שהתורה לא הולידה לו את הבנים, שהם כוחות להילחם עם המרגלים. ובזמן שהתורה נותנת לו את הכוח הזה, היא נקראת אילן עושה פירות. הוא כאדם שיש לו בנים. אז מי זה הבנים? הבנים הם הכוחות להילחם עם המרגלים. אז אם התורה שהוא מקיים במצב של תרי"ג עיתין נותנת לו את הכוח להילחם עם המרגלים, נקרא שיש בנים, שהתורה זהו, שהתורה דומה אז לאילן שעושה פירות. אך אם התורה לא נותנת לו את הכוח להילחם נגד המרגלים, אז התורה זו תורה שלא נותנת לו בנים, דומה לאילן שאינו עושה פירות. ובזה נבין את התשובה למה ששאלנו, מדוע האדם דומה לעץ? הכוונה היא ששניהם, גם האדם וגם העץ, צריכים לתת פירות. כמו בכדי שהאילן ייתן פירות, צריך לתת לאילן מה שדרוש לו. מה דרוש לאילן? נקרא עבודות הכרם. כמו כן, האדם צריך לתת לעצמו את המזונות שדרושים לאדם, כדי שתהיה לו היכולת להגיע לשלמות המטרה. הנקראת בחינת תרי"ג פיקודים, שבכל אור ואור מופקד האור ששייך לאותה מצווה. ועל כן צריך לקיים תורה ומצוות על הכוונה שהמאור שבא יחזירו למוטב. כלומר שצריך לבחינת עשייה לעשות מבחינת הרצון לקבל לעצמו, שהוא כלי המעשה של האדם. כלים זה השפעה. כשזה נקרא להפוך את הכלים זה קבלה לכלים זה השפעה. וזה נקרא מעשה. אז מה זה מעשה? להפוך את הכלים זה קבלה לכלים זה השפעה. זאת אומרת, היות שאין בידי אדם לעשות את העשייה הזאת, כן, כמו שהבורא נתן לנו כלים לקבלה, שייתן לנו כלים להשפעה. אולם אין אור בלי כלי, ואין מילוי בלי חיסרון, לכן האדם צריך לעבוד ולעשות את כל התחבולות שבידו, כדי להשיג את הצורך לזה. וכפי עבודתו, הוא מקבל צורך, שהבורא יעזור לו בזה. ואז הבורא נותן את כלי המעשה האלו, הנקראים כלים דהשפעה. וזהו על ידי התורה והמצוות. משום שהמאור שבה מחזירו למוטב. זה נקודה חשובה מה שאומר, כפי עבודתו מקבל צורך. מכיוון שלא פעם האדם מתקשה לעשות עבודה כי הוא לא צריך לעשות עבודה. האם הצורך בא מהעבודה או העבודה באה מהצורך? פה אנחנו אומרים שהצורך בא מהעבודה. ולכן צריך לעבוד בהתחלה למעלה מהדעת ואז מגיע הצורך. ואז הבורא נותן את כלי המעשה אלו הנקראים כלים דהשפעה.
ואם שומר על עצמו בדרך תורה ומצוות, אז המאור שבו מחזירו למותר. המאור שבו זה לא איזשהו משהו פלאי כזה, שפתאום יש איזושהי הערה שזה מחזיר אותו למותר. יש גם את זה אולי, אבל זה שומר על האדם. זה שם אותו ומחזיק אותו באיזושהי מסגרת שמייצבת לו את הדרך, מה כן, מה לא. היא מייצבת לו מה קדושה, מה טומאה וכו'. זה שכותב, זה בראשית, בית פסול ג' אשר ברא אלוקים לעשות. ואמר אמור זצ"ל, ברא פירושו דבר חדש. יש מאין. לא כמו יצירה שיש מיש. והכוונה על הרצון לקבל שהוא דבר חדש. כי מטרם שבראו לא היה שום, אז שום עניין של קבלה במציאות. נמצא שהבורא ברא את הרצון לקבל, והנבראים צריכים לעשות ממנו רצון להשפיע. אז מה, יהיה לנו רצון להשפיע כמו הבורא? אלא רוצה לומר, עם כוונת השפעה, שיהיה כלים די השפעה. זה שכתוב אשר ברא אלוקים לעשות, לעשות מהרצון שהוא ברא, רצון להשפיע. כי אם היינו צריכים לעשות רצון חדש שלא היה אף פעם, מצד היש מאין, היה כותב אשר ברא אלוקים לברוא, לא לעשות. גם שאין בידינו לשנות את המעשים של סדרי בראשית. ואם הבורא ברא באופן שהרצון לקבל יהיה הפועל, איך אפשר לשנות? התשובה היא, הרצון הזה מוטל על האדם שיעשה עצות איך להגיע לזה. וזה נקרא לעשות. אז מה זה לעשות? שיעשה עצות. שיעשה מצידו יגיע. גם שאמרנו שאין בידי אדם לעשות, אלא הבורא בעצמו צריך לעשות זאת. כי לא יכולים לשנות סדרי בראשית. כל מקום נקרא זה על שם האדם. וזה יכולים להבין על דרך ששאל האמור זצ"ל על מה שכתוב, יין חוכמה לחכימין. הלא יין חוכמה לטיפשים, מה צריך לומר? וישיב חכם נקרא זה שמחפש חוכמה. אף על פי שאין לו עדיין. כי מישהו כסיל אינו מחפש חוכמה. כמו שכתוב, כלא יחפץ הכסיל מתבונה. לכן זה שהאדם עושה תחבולות ועצות איך להשיג את כלי ההשפעה, זה מכונה עשייה. ועל זה הכוונה לעשות. ובזה יש לפרש מה שכותב לא המדרש עיקר, אלא המעשה. שמזה מביא הזוהר הקדוש ראיה, שאם אין לו מצוות אלא תורה לבד, הוא נקרא עקר, והתורה נקראת עקרה. משום שאין לה תורה פירות שהן מצוות, ולאדם אין בנים. אז מצווה זה אור חוזר, מבחינת כלים, זה השפעה. לכן לומד תורה כדי לעשות מצוות. כי משמע מכאן שפירוש מה שאמר אמור רבותינו ז"ל, מי שאין לו בנים חשוב כמת, מצד העבודה, או אשר מי שאין לו מצוות נחשב לעקר. ומה שהזוהר הקדוש מדמה את האדם לתורה שהיא עץ חיים, והאדם את השדה, הפירוש הוא, שמה שהתורה נקראת הכרה, אם אין
לאדם מצוות, זה נאמר לגבי האדם. היינו שהאדם צריך לדעת כי התורה אצלו היא בבחינת הכרה. אם התורה שהוא לומד אינה מביאה לידי מצוות. אז מה זה מצוות? למה הוא מתכוון מצווה? ועל זה אומר הזוהר הקדוש, משום זה למדנו, לא המדרש עיקר, אלא המעשה. לכן אם אין לה התורה מצוות התורה, נקראת התורה בזה הכרה. משהו שהמצווה זה כוונה. השאלה לאן מכוון את תורתו. ואם התורה מכוונת כדי לעשות פירות, משמע שהוא לומד כדי להגיע לידי מצווה, נושא את התחבולות הראויות כדי להגיע לכך שיהיה לו כוונה אמיתית במעשה. אבל אם לומד תורה בלי לכוון לקראת המצווה, לקראת הכלים בהשפעה, משמע שהתורה שלו הופכת להיות הכרה.